את פורטוגל, צרפת שהיא הנבחרת ששם יערך היורו, עולם באופן אוטומטי, ומתחיל כבר בדקה השלישית עם בעיטה של סניה שנעדפת על ידי השוער פטריסיו, רוי פטריסיו, ובנזמה מקרוב עושה את השער הראשון 1-0 לצרפת, שנראית מאוד מאוד בטוחה בעצמה, נהנית מהמשחק. גריזמן מעביר את הכדור, סניה מהצד השני בועט, רוי פטריסיו עודף, ובנזמה חלוצה של ריאל מדריד עושה מזה 1-0 לעיני חברו רונלדו. לא, על גרמניה מנצחת. צרפת עכשיו עם עזרה ועם בנזמה, ומשאיר את זה ל-2-0. 2-0 של פול פוגבה, האיש שדיברנו עליו בתחילת השידור. גם על פוגבה, ועכשיו דיברנו גם על עברה, ועברה הוא זה שלמעשה מבשל את השער הזה. הצד השמאלי של נבחרת צרפת הוא מאוד מאוד דומיננטי, ואפשר לראות כמובן את החגיגה, אבל היא נבחרת מאוד מחוברת, אלי, מאוד מאוד בולט. מאוד בולט, ועוד פעם, אמרתי לך במחצית הראשונה עוד בוני, יותר מדי פעמים שחקני צרפת מגיעים די בקלות באגפים, והם מצליחים להוציא כדורי רוחב. והנה, אחד מהם הפך להיות לשער היתרון הראשון, וזה כבר השער השני. איזה מהלך נהדר. איזה שבירה לקויה, פשוט לקויה, אתה לא יכול לתת לשחקן להגיע בצורה כזו נוחה, אבל בנזמה עם הרבה פרגון, עוצר, רואה שהוא במצב קשה, מגלגל ופוגבה, שהוא לא אמור להיות סקורר, אבל מדי פעם הוא גם מפקיע את השערים. כדור חכם מאוד. מרים את הראש, לא חזק, רואה, מזהה את הפינה הפתוחה. אין שום סיכוי לשוער. לא חזק, אבל לפינה, תראה, הוא מרים את הראש כמו שאמרת, הוא מסתכל, זה עובר בין הרגליים של אחד המגינים, ולדעתי גם זה מכוון. שאני עדיין, אתה יודע, עם... טוב שהפסדנו. בבית הזה אין שום בעיה להפסיד גם באמת. אבל בדיוק, אני אומר, אתה יודע, בשלב כזה, להפסיד... ומה קורה בסטאד דה פרנס? כדור עונשין ל-11 מטרים. לטובת. פוגבה מתווכח. רונלדו משתמש, פנדל. הפנדל הוא... יש מגע, אנחנו בערב סטיב מנדנדה רוצה לשמור על רשת נקייה מול הפנדל הזה של פורטוגל, והכדור ברשת בלי שום בעיות. השער של פורטוגל, של ריקרדו קוארסמה, לא תאמינו, קוארסמה חוזר לנבחרת, קרווליו חוזר לנבחרת, סנטוס מוחא כפיים, ו2-1 עם ריקרדו קוארסמה. כן, כל העולם שכח מקיומו. הוא עדיין שייך, אני חושב, לאינטר, שייך. אבל כן, ולא משחק. בואו נראה